של כמה כסף אפשר לייצר בעסק הזה. ואני אוהב לדבר על העובדות. אני יכול להגיד שנכנסו חבר'ה לפני 3 חודשים, והם כבר חצו את קו ה-5,000 שקל לחודש, והארגון שלהם הולך וגדל. אחד מהם יצא בהצהרה שהוא הולך לבנות ארגון שמניב 200,000 שקל לחודש תוך פחות משנתיים. הגיוני? אולי. אפשרי? בוודאי. מי יעצור אותו אם הוא רוצה להצליח? אפילו לא אל-קאעידה והחמאס ביחד. מי יכול לעצור את זה? הארגון הזה פרוס כבר היום על 14 מדינות.